אז אני כאן בשדה התעופה סן חוסה, טסה לבנקוק. היי. בואו נתחיל. עכשיו אני הולכת לשתות סמודי מנגו. אז עכשיו אנחנו עולים לטיסה. ועכשיו אנחנו עולים למטוס. עכשיו אנחנו התיישבנו במושבים בטיסה. המטוס עדיין לא ממריא, אבל בקרוב הוא ימריא. หน้าสองทางเป็นการสองทางและระวังสองทาง אז עכשיו נכנסנו לשדה התעופה אחרי שיצאנו מהמטוס. בבו, קלטו את הדונלד שקניתי. איזה יפה, זה בעיצוב קריסמס. 100 donuts. מיאו. אז עכשיו אני יוצאת מהשדה תעופה, ואנחנו עכשיו בעצם נחפש מונית בשביל להגיע למלון. אראה לכם כשנגיע למלון. הגעתי למלון. הנה עכשיו נוכל להיכנס. אני לוקחת את נבי עם הרגליים. אל תדאגו, הוא בסדר. אני אקח אותו לשם, ועכשיו אני אקח אותו ביד. אוקיי, אז פה צריך לשים את הכרטיס בשביל שיהיה אור. ננסה מהצד השני. אז הנה נכניס את זה. הנה. אז תראו, זאת המיטה שלי, ואני אניח פה מהר את נבי. הנה. אז פה זאת ספה, פה זה שולחן, פה טלוויזיה ודבר כזה, פה עוד מיני שולחן, ופה יש שולחן אוכל, פה יש את המזוודות שלנו, אנחנו נפרוק אותן, נראה לי זה ארון או משהו. פה יש את המטבחון הקטן, אבל בתכלס לא נראה לי יכולים במטבחון. אוקיי, ועכשיו נדליק את האורות בחדר של ההורים שלי. וזה חדר של ההורים שלי, נדליק גם את האורות פה. נדליק גם את האורות הזה. פה יש מקלחת מבטיה כזה. פה יש כזה דבר שוב, טלוויזיה, המיטה של ההורים שלי, שולחן קטן, שולחן קטן, שולחן לאבא שלי, תמונה ועכשיו אני אראה לכם את אחד הדברים הכי יפים בבית. קודם פתחתי את זה כבר, אז תראו איזה נוף יפה. שם זה האזור היותר מבאס, יש שם המון אפור, ופה נראה לי אזור יותר כיף, אני רואה שם חנויות וזה יפה. אבל אני לא יודעת, ביוש!